מטר. החלק העיקרי שהוא עשוי מסיליקון, זה מיוצר בטכנולוגיה של MEMS, וכל החיישן זה בעצם ממברנה שתדר התעודה שלה משפע מלחץ הדם, והתקשורת איתה זה בעזרת אולטרסאונד. עכשיו, פה יש צילום של היחידה החיצונית של העגלה, שכוללת חוץ מהמסכים, גם מחשב PC, וזה קופסת אלקטרוניקה שמתחברת למתמרי אולטרסאונד, לשידור ולקליטה. אני אעבור עכשיו על המערכת, אז קודם כל על החומרה, אז קודם כל יש מחשב PC די סטנדרטי, שיש לו כרטיס דגימה של National Instrument, הוא מתחבר לקופסת אלקטרוניקה, לאפי, לאנלוג פרונטן, שמתחברת לחבילת מטמרי אולטרסאונד של שידור, של קליטה. מבחינת התוכנה, על המחשב מותקן מטלאב, וכתבתי שם גוי, בעזרת גייד של מטלאב, ששמו מיקרוספק. עכשיו, הגוי משתמש בדאטה אקוויזישן טולבוקס, בשביל לדבר עם הדרייברים של הכרטיס דגימה, ה-NI-DAC-MX. עכשיו, השימוש בדאטה אקוויזישן טולבוקס הוא מרגיש כאילו זה חלק אינטגרלי ממטלאב, בניגוד לאחר כך כמו שנראה. אז היה די קל לתקשר עם הכרטיס דגימה. פה יש תמונת מסך של הגוי, שאתם רואים קודם כל יש פה המון פרמטרים, וגם חלון גרפי גדול. עכשיו, התוכנה הזאת משמשת אותנו גם עכשיו לכל מיני מדידות במעבדה, אנחנו סוקרים אלפי חיישנים, אנחנו מדברים אותם, וגם כשאנחנו עושים ניסויים בחיות. אז אותה תוכנה, והיא מגוונת עם הרבה פרמטרים בהתאם לתנאים. עכשיו, התוכנה הזאת היא עושה כמה דברים. קודם כל, היא זאת שקובעת את האות שהאולטרסאונד משדר, היא גם קולטת בשני הערוצים את האולטרסאונד בקצב של 4 מיליהרץ. היא עושה עיבוד אותות בזמן אמת, למשל FFT וגם עוד. מציגה את התוצאות של תוצאות המידע שמתקשות מציגה אותה בזמן אמת. בסוף שומרת תוצאה, בסוף הניסוי, בסוף המידע שומרת תוצאה, וגם מציגה כל מיני גרפים של עיבוד תוצאות. עכשיו, תמיד כשמתקלטים משהו במטלאב, שואלים האם הוא מספיק מהיר. עכשיו, קצת מזכיר לי את ההרצאה ששמענו מקודם על ידי ירון, על רובוט לניתוח, הוא עבד בסימולינק, אני במטה, וגם הוא נתן דגש אם זה מספיק מהיר או לא. אז מתוך מחשבה כל הזמן שזה מספיק מהיר, אז הקוד שנכתב היה מכוון למטרה הזאת. אז למשל, כל הזמן ניסיתי לעשות עיבוד מידע על מטריצות כמה שיותר גדולות, לאגור מידע, ואז לקרוא פעם אחת ל-FFT, במקום לקרוא הרבה פעמים ל-FFT. משהו שנוח במטלאב יכול לבדוק כל מיני אלגוריתמים קצרים, כל מיני פקודות קצרות, וזה תיק וטוק, לראות כמה האם יעילות, לא יעילות, כמה שווה להשקיע ולשפר אותן, וככה אני יכול כל פעם עוד צד ועוד צד, בסוף לקבל תוכנה שרצה מספיק מהר. עדיין צוואר הבקבוק זה פונקציות גרפיות. להציג את המידע תוך כדי מדידה. אז פתרון ראשון זה לרענן תמונה לא 100 פעם שנייה, אלא 5 פעם שנייה. ופתרון אחר שאפשר לקרוא עליו בעזרה של מטלאב, זה שיטה של כל פעם שיש לי גלון גרפי שצריך לעדכן אותו בידי ריצה, אני מאתחל אותו, ואחר כך אני מעדכן אותו תוך כדי ריצה. אז נגיד, בזמן האתרול אני משתמש בפונקציה כמו xlim, שמגדירה לו את הצירים, ואז מונעת למטלאב כל פעם לחשב מחדש צירים. פונקציה הזאת זה בעצם כמו hold on, צירים לא נמחקים. אני גם מאתחל מראש קו, ואחר כך, בלולה, אני רק משנה את הנקודות x ו-y שלו. ואם יש צורך, גם אני מגדיר אותו erase mode none, שאומר שכשאני מצייר תוספת של ה... כשאני מצייר את המידע שעכשיו רכשתי, אני לא מוחק את המידע הישן ואני לא מצייר אותו מחדש. אז בסופו של דבר, עם כל הדברים האלה קיבלתי תוכנה שבלי בעיה עומדת בקצב של 4 מגה-הרץ. ולסיכום לגבי הפונקציות גרפיות, המטלאב מאפשר גמישות, איפה שזה קריטי מבחינת ביצועים, אני חופר ומשתמש בפונקציות כאלה.
בסיום המדידה אני יכול להשתמש בפונקציות היותר פשוטות, היותר קלות, ה-high level, שגם לוחות קצת יותר זמן, אז זה גם פחות חשוב. טוב, אז זה ככה, זה ההתחלה של התוכנה, אבל עם האוכל בא בתיאבון. ובמעבדה בעיקר, אנחנו מקשרים להרבה צבעי מעבדה. למשל, יש לנו את החיישן שלנו, שנמצא בתוך אקווריום של מים עם המתמרי אולטרסאונד. אנחנו רוצים לראות איך הוא מגיב כשהלחץ בסביבה משתנה. אז פשוט חיברנו את המערכת לכניסת לחץ אוויר לשחרור לחץ. שנשלטים על ידי מסתמים, שנשלטים על ידי עוד דיגיטלי. השתמשנו בכרטיס עם חיבור USB, גם שינה של אינסטרומנט, שהוא גם נשלט על ידי הדאטה אקוויזישן טולבוקס. דבר שני, בחלק מהמדידות רצינו להזיז את החיישן ואז למדוד, להזיז אותו ואז למדוד. אז בנינו במה ממונה, שיש לה בקר מנוע של חברת טכנוסופט, וגם רכשנו ספריית תוכנה ב-C של פונקציית תנועה של הבקר הזה, והשתמשנו במנגנון של Load Library שטוען ספריית C, טוען בעצם DLL, ואחר כך אני קורא לפונקציית C בעזרת כל לי. אז אמת שהכנס של תכנות ב-C היא תכנות במטלאב, אני קורא לפונקציית C אבל בתוך מטלאב. זה קצת מסובך, אבל בסופו של דבר זה מאפשר לי לעשות את הכל בתוך מטלאב. דבר הבא, גם כל המכל מים אני רוצה לחמם אותו, לשלוט בטמפרטורה. אז יש בקר טמפרטורה שאפשר לתקשר איתו עם פרוטוקול RS485, ולמטלאב הבסיסי יש לו בפקודת סיריאל שפותח ערוץ תקשורת סיריאלי, ואז אפשר גם לתקשר איתו. אז קודם כל אנחנו רואים שהשתמשתי בדי הרבה ציוד היקפי, וזה כל מיני אפשרויות של מטלאב. בנוסף, כל העניין של קלט פלט וקבצים, זה גם משהו שמתנהל במטלאב, והוא גם מאפשר עבודה מאוד פשוטה. ה-load וה-save מאפשר שמירה וכחלה של נתונים בלי כל העניין של פרסינג. ונגיד מי שניסה לעבוד עם מידע שעושים מסילוסקופ דיגיטלי, אתה יודע כמה הרבה עבודה זה להתחיל להבין בדיוק מה הפורמט שהוא שמר, כל פעם זה קצת אחרת. למטה יש גם גויים קטנים לשמירת קבצים, להעלאת קבצים, גויים שכבר כתובים. בגרסה קודמת של התוכנה גם השתמשנו ב-Instrument Control Toolbox בשביל להתקשר עם איזשהו function generator. באיזשהו שלב חשבנו גם להשתמש במצלמה, לצלם מה קורה, אחרי שזה די קל. בסופו של דבר זה תוכנה שחוץ משיש בה אלגוריתם שמאוד נעבור לכתוב במטלאב, היא מתקשרת עם המון ציוד מעבדה, והכל נעשה במטלאב. אז אומנם זה כל פעם שמוסיף ללמוד התקן כזה, זה עבודת תכנות, זה להבין איך בדיוק זה עושה, אבל בסוף אני מקבל תוכנה אחת. כמו שצוין בהרצאה הקודמת, הדיבוג מאוד קל במטלאב. גם אתה נשאר באותה סביבת עבודה, אתה לא צריך להתחיל לחבור קוד ב-C, קוד במטלאב. מאוד נוח. כשהתרחבנו ביוד עומדות מדידה, קנינו מטלאב קומפיילר. זה אומר שבעמדות החדשות לא צריכים רישיון של מטלאב, אלא אפשר הקומפיילר, עם הקומפיילר אפשר היה להפיץ את התוכנה. כמעט ללא שינוי בתוכנה. זה כמעט היה אפס עבודה. בהקשר של הקומפיילר, זאת אומרת, הגרסה האחרת של התוכנה שלא עושה את הרכישת מידה, רק את העיבוד שלו, ועוד עיבוד יותר נרחב. ויצא שמהנדסים בתוכנה, בחברה התאהבו מזה, אפשר היה להפיץ בקרבם בעזרת הקומפיילר, ואז במקום נגיד איכשהו להמיר נתונים לאקסל, או גרפיקות ככה מסובכות באקסל, גם יש בעצם תוכנה מורכבת, כתובה במטלאב, לשימוש כל החברה.
ניתוח של הנתונים של כל מדידה, אחר כך נשמר במאגר מידע שהקמנו, בעזרת הדאטה בהיסטוריה. הצבתי את התוכנה שצמחה להיות מאוד מורכבת, לא מבחינת האלגוריתמים, אלא מבחינת כל הציוד שמתקשר איתו, וניסיתי לחשוב מה החלופה. אז החלופה היא, אלגוריתמים כמובן נכתוב במטלאב, אבל להביא מתכנת C, שזה המומחיות שלו, את עכשיו כל הדברים האלה, והוא ימיר את המטלאב ל-C ויכתוב תוכנה ב-C. אז מה עדיף? אז קודם כל כמובן עניין של כוח אדם. אם יש לך מתכנת C פנוי, זה יהיה עדיף. או אם כמו במקרה של חברה שלנו, שהיא הוקמה על חברה אחרת שהיא מסגרה, ושם היה תכנת שכתב תוכנה דומה לזאתי, בלי כל הציוד ההיקפי, אבל הוא כבר לא היה, והתוכנה לא עבדה על גרסה חדשה, לא עבדה על מחשב יותר חדש, ולנבור בקוד שלו כמובן אף פעם אי אפשר. ואני לעומת זאת, למרות שאני פיזיקאי, אבל עבדתי במטלאב, היה לי זמן פנוי. אז ככה יצא שאני נהניתי לאתגר, ניסיתי לעבוד על זה, וככה יצא קצת במקרה שתכנתתי את זה במטלאב, לא מתוך מחשבה מראש שזה יהיה. אבל בדיעבד יש לזה הרבה יתרונות, ונמשיך הלאה. דבר נוסף זה כמובן מהביצועים מהתוכנה. אם אנחנו צריכים לסחוט את המחשב עד הסוף, אז אולי מטלאב לא מתאים, אבל אם אנחנו באולטרסאונד, שהקצבים לא כל כך מהירים, אז סביר להניח שמטלאב במחשב PC של היום לא תהיה להם בעיה להתמודד עם זה. בעיה קטנה עם מטלאב, שאם אנחנו רוצים שהוא יהיה מאוד יעיל, אז לפעמים אנחנו צריכים ככה להתחיל לתפור קוד מיוחד, וקצת לאלץ את המטלאב להיות מאוד יעיל, התכנות היפה קצת נפגע בזה. ופה אני מגיע לנקודה שאני חושב מה במיוחד טוב בזה. אנחנו עדיין בשלב של פיתוח. אנחנו קודם כל צריכים תוכנה שתעבוד, שתמדוד נתונים. דבר אחד. דבר שני, אנחנו לא יכולים כאלגוריתמאי לשבת ולכתוב מסמך דרישות, להעביר אותו למתכנת, שיכתוב את התוכנה, כי בעיקר כי מסמך הדרישות עוד אין לי בראש. אנחנו ככה ניסוי וטעייה, רואים מה אנחנו בדיוק רוצים, כל פעם עולה איזה רעיון, אולי נמדוד ככה, אולי נשתק את הפרמטר הזה, וכמובן כאשר מי שחושב מה רוצים לעשות, או גם מי שמיישם את זה, זה הכל הרבה יותר פשוט. לי אין ניסיון לפיתוח תוכנה בחברות גדולות, שיש צוות תכנון, צוות אלגוריתמאים, אני לא יודע איך זה עובד, מניסיון שנראה מה שקורה כשאנחנו עובדים עם קבלן חיצוני, אתה בדרך כלל צריך להגדיר לו טוב מאוד מה שאתה רוצה, אחרת זה לא נגמר הסיפור, הוא עושה מה שהוא מביא, זה לא מה שאתה רצית, יש כזה פינג פונג, זה לא נגמר טוב. כשהפינג פונג בתוך הראש שלך זה כמובן הרבה יותר פשוט. ובכלל נראה לי שמה שאידיאלי, שאו שיהיה לך אלגוריתמי שיודע לתכנת, או שיש לך מתכנת שמבין באלגוריתם, ולכן הוא יודע מה אלגוריתמי רוצה, ושהכל יכול לעשות בסביבה אחת, זה כמובן הגיע, ונראה שמטלאב בסופו של דבר די מאפשרת לעשות את זה. לכתוב, להישאר, לעשות המון דברים, ולהישאר במטלאב, עם כל הנוחות שלה, עם כל הגמישות שלה. הזדרזתי, אז יש לכם שאלות? כן. אוקיי, אפשר להביאו, באמת שקלנו את זה, הלכנו על מטלאב, כי אני הכרתי מטלאב. להביאו זה גרפי, ופשוט לי הראש מקובע בתוכנות פרוצדורלי, אז כל האלגוריתמים, לפעמים שאלגוריתמים מאוד קוראים, לי זה נוח בתוכנות פרוצדורלי, לכן לא חשבנו. לא, המטלאב היה מספיק מהיר.